מציינים היום את כניסתם למצוות של בנות ובנים, בני עפולה, אשר השתתפו בפעילויות חינוכיות, ערכיות, לאורך כל השנה האחרונה. הם הגיעו למרכז הקהילתי פעם ולפעמים פעמיים בשבוע. בפעילות ביררו בני הנוער את זהותה ומצאו את החיבורים האישיים שלהם. נגעו בהיבטים היהודיים, ציוניים, הדתיים, ונחשפו אל מעגלי החיים השונים בחברה ובקהילה בתוכה הם חיים. שלכם, והשמחה שלכם היא שמחה שלנו. ואני מדברת להורים, אנחנו כל כך גאים בילדים שלכם, ששנה שלמה למדו, חיזקו את הזהות היהודית שלהם, את הזהות הציונית שלהם. המשרד לקליטת העלייה שמח להיות שותף בפרויקט מיוחד שכזה, כמו שצוין שנה רביעית, כאשר בעצם בתקופה של השישה, שבעה חודשים האחרונים הייתם שותפים, אני מדבר לחתני המצווה ולקלות המצווה, בפעילות אינטנסיבית שבועית שבה בעצם קיימתם פרויקטים חינוכיים והתחברתם בעצם למורשת היהודית ולמסורת ישראל. לקחו חלק בהפעלות קהילתיות שונות של המרכז הקהילתי לאורך השנה, ביניהם בחגיגות חנוכה, ט"ו בשבט והפנינג פורים. לא רק בני המצווה חוגגים איתנו היום, שמחה ואושר ממלאים את פניכם, הורים יקרים. אתם בוודאי נזכרים בפעם הראשונה שראיתם את ילדכם, את החלומות שרקמתם עבורם, את ההרגשה שראיתם אותם צועדים את צעדם הראשון, את יומם הראשון בגן בכיתה א'. הנה היום הגיע, וילדכם הגיע לגיל מצוות. היא נושמת את האות שלך, חיים שלי, נושמת עמוק אל תוך הלב. רוצה לשמור אותך קרוב אליי, חיים שלי, להגן עליך מצל של כאב. תואם את הדייסה שלך, חיים שלי, מוחלה של שבת מתוקה, שתמיד אקדם אותך, חיים שלי, עם עוגה וחיבוק. המיזם הזה של פרויקט בר המצווה שדודו מקיים כבר שנה רביעית ברציפות הוא פרי של איגום משאבים, וכשמצטרפים הרבה מאוד גופים טובים וחשובים למטרה נשגבה, אז אין ספק שהשמיים הם הגבול. והנה כאן אנחנו מצליחים לעשות בר מצווה יפהפייה כבר כמה שנים ברציפות לכל כך הרבה ילדים וכל כך הרבה משפחות שמחות,
הפרויקט הזה הוא פרויקט מדהים, והנה כולנו מצליחים לחגוג ביחד את בר המצווה, שזהו אחד היסודות החשובים ביותר של העם היהודי כמו שאתם יודעים.